היום יגלו אותי, אני מרגישה את זה. היום יגלו אותי. הוא תכף יגיע, הבמאי, הכותב, המפיק או המלהק. מישהו יתקל בי, מישהו יראה אותי, ואני אתאים לו בדיוק למה שהוא מחפש. היום זה יקרה, זה חייב לקרות. נמאס לי לקוות. אני פשוט לא מסוגלת לחיות עם העובדה שהזמן יעבור ואף אחד לא ידע כמה אני טובה ואיזו שחקנית הייתי יכולה להיות. אם רק מישהו נותן לי יום אחד להראות. אז היום יגלו אותי. זה פשוט חייב לקרות. נמאס לי לא לישון בלילות. המחשבה הזאת שעוד יום עבר והזמן שלי נגמר כי אין זמן, כולם הצליחו לפניי. אני מרגישה שהכל עובר ואני לא מספיקה, אני לא מגיעה. רק תפקיד אחד והם יראו. רק תפקיד אחד, אתם תראו. כולם אומרים לי שחררי, את פשוט רוצה את זה יותר מדי, אבל אני פשוט לא מסוגלת להרפות. העיניים שלי נוצצות. זה לא סקסי כל כך הרבה לרצות. כן, אבל מה עם החלומות? תביני שהם באים רק בלילות. הרי היום כולם שחקנים, כולם זמרים, כולם הכל מהכל של הכל. כן, אבל אני שחקנית, זה פשוט חייב לקרות. מה אני אמורה לעשות? פשוט לשבת לחכות? תעסקי בדברים אחרים, שתכתבי לעצמך איזה תפקיד. אבל אני רוצה כמו באגדות. אני אצא לאיזה בר חשוך וקטן, אני אתיישב ואזמין איזה קוקטייל או יין לבן, ובמקרה בקצה השני של הבר ישב איזה איש. הוא יסתכל עליי, ואני בכלל לא ארגיש. מה השם של אחת? ואני מיד אענה כמו כוכבת. נועה ניר, זאת אומרת. תשמעי, היה לי קשה להתעלם, את נראית לי בדיוק מה שאני מחפש. תודה, אבל אני לא פנויה, נגיד במבוכה. אני מתכוון לשחקנית, את בוודאי מוכשרת נורא. שחקנית? איך ידעת שאני... תראי, לא צריך הרבה כדי לזהות אותך הטובה. אתה בוודאי לא רציני. רציני ועוד איך? אוי, סליחה שלא הצגתי את עצמי. אני הבמאי, המפיק וגם המלהק, בדיוק כתבתי תסריט. אז מה דעתך? בטח, אגיד מיד. זאת אומרת, אולי. אני אבדוק את זה עם הסוכנת או ביומן. היום יגלו אותי. אני מרגישה את זה. היום יגלו אותי.